באותה תקופה שהייתי קצין חמ"ל, בעצם קצין הדרכה של הגדוד שתפס את הגדר באזור קלקיליה, היו הפגנות נגד הגדר של פלסטינים וישראלים באותו זמן באזור מסחה. זה היה ב-2003 אם אני לא טועה. באחת ההפגנות האלו, ביום שישי, חיילים ירו ופצעו קשה, כמעט הרגו למעשה, בחור ישראלי בשם גיל נעמתי שהיה בין המפגינים. ומה שקרה שם זה שהפלוגה, החיילים שירו היו שייכים לפלוגה שלא הייתה שייכת לגדוד שלנו, הם היו כביכול תחת הפיקוד של הגדוד שאני השתייכתי אליו, הם הגיעו לשם יומיים קודם ולא היה להם מה שבצבא קוראים לו נשק לפיזור הפגנות. זאת אומרת, אני חושב שזה היה פלוגת חיל הנדסה של גולני או משהו כזה, הם הגיעו מג'נין יום קודם, היה להם רק תחמושת חיה, הם הופתעו מההפגנה. באותה הפגנה חתכו חלקים של הגדר, ואחרי זה אני ראיתי סרטונים כאילו שצילמו את זה, זה היה די מטורף, הם פשוט, הם בהתחלה אני חושב ירו קצת באוויר, ואחרי זה ירו לכיוון כמה אנשים, וגיל נעמתי, בחור הישראלי, חטף כדור ברגל ואיבד המון דם ונפצע מאוד קשה מהירי הזה. היו הרבה, אחרי כל הסיפור הזה, אז היה קצת בלגן מבחינת הצבא, בגלל שזה שיקף את החוסר, בעצם חוסר, בעצם את חוסר הידע של הצבא כיצד לפעול במצבים כאלה, מבחינת הצבא. בכל מקרה, מה שאני זוכר מהסיפור הזה זה ש... אחרי זה חיילים בגדוד, חיילי מפקדה בגדוד, שהאמת שאני הייתי מפקד שלהם, חיילים שהיו כפופים אליי בגדוד, אז הם דיברו על איזה חבל שהוא לא נהרג, הבוגד הזה.